המפעל בשדרות, שקיבל אלפי מקררים שנותרו בבתי העוטף, קורא לתושבים המעוניינים להשיב לעצמם את המגנטים והפריטים שנשארו. אתן מאזינות ואתם מאזינים לדיבור נקי עם דן ארון, כי בינינו אין לאף אחד עדיין אוכב לכת חלופי. הפודקאסט נעשה באופן בלתי תלוי וללא השפעה על התכנים, כשירות לציבור על ידי תאגיד מים מחזור אלקטרוניקה. במפעל המחזור האלקטרוני בשדרות, שמוכר כיום כאחד המתקדמים בעולם, מבקש מתושבי האזור לבדוק האם פיסות מהעבר שלהם, כמו תמונות, פתקים ואוספים משפחתיים, שרדו כדי שיוכלו לשוב אליהם. הדברים שהכי זכורים לי הם הפתקים שנמצאו על דלתות המקררים, משתף האורח שלנו, שליווה את התהליך של האיסוף והמחזור מתחילתו ועד היום. מתחילים. אתם מאזינים לפודקאסטים של ישראל היום. שלום לאוהד חיים, מנהל מפעל אלקטרה למחזור פסולת אלקטרונית. שלום, נעימה. נעים מאוד. נעים מאוד, אוהד. אחרי השביעי לאוקטובר קיבלתם, לצערנו הרב, מסה של מקררים. סוגיה רגשית מאוד mm. קשה ומטלטלת. אתה יכול לספר לי על זה? אכן, אז באמת מפעל אלקטרה מחזור שממוקם באזור תעשייה שער הנגב, צמוד לשדרות. משרד הביטחון יצר התקשרות מול המפעל וביקש לפנות את המקררים מיישובי העוטף אלינו למפעל להמשך טיפול, המשך טיפול ירוק ותקין לפי חוק. אז באמת בחודשים האחרונים, מתחילת השנה, הגיעו אלינו מספר משלוחים של מקררים מיישובי העוטף. המקררים הגיעו במצב נוראי. חלקם מחוררים בכדורים, חלקם מגועלים בדם. כולם ללא יוצא מן הכלל הגיעו עם שאריות אוכל, שזה נראה ממש מאותו ערב החג, כמו שהם, עם הסירים, עם הכל, וכן, כמובן בפן האישי, בגלל שכל העובדים גם באמת הם תושבי העוטף, היה מאוד מאוד קשה לטפל בהם. <ווה> היה מאוד קשה לטפל, אם זה מגנטים שנשארו על המקררים, עם הודעות שנשארו אחד לשני, כמו למשל, היה לי ממש כיף איתכם בסופה של האחרון, מצפה מאוד הטיול הבא שלנו בקיץ הקרוב, וזה רואים על המקרר שהוא נפגע קשות, ואפשר להבין מה קרה לאותה משפחה. ברור. מקררים של מפונים, של מפונים, סליחה, של חטופים, שזיהינו את המגנטים על המקררים. באמת היה מועקה מאוד מאוד קשה לטפל באותם מקררים. אנחנו באמת אני... נותנים שירותים פסיכולוגיים כשירות לעובד, העובד לא מדווח האם הוא משתמש או לא, זה פשוט איזשהו שירות שהוא יכול לפנות. לקבל איזשהו... לבחירתו. נכון. יפה, יפה מאוד. Uh, מה עשיתם עם כל המגנטים, הודעות, פתקים, כל הצד הרגשי-סנטימנטלי? האם uh, פניתם למשפחות? האם הם רוצים את, ה... את המשכרות האלה בחזרה? שמרנו בצד. Mm -hmm. שמרנו בצד באמת כל ערך סנטימנטלי. Uh, uh, מקררים, מספר מקרים מסוים אפילו שמנו בצד כדי... Uh, היה להם... הרגשתי שיש להם ערך סנטימנטלי עודף. כמו מקרר שפונה מכפר עזה של מקרר על אופניים, משהו מאוד מיוחד, שמנו בצד שבמקרה ומי שירצה אותו חזרה אז נוכל להחזיר. מישהו לחזיר. פנה אליכם אגב? לא. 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 כי הם לא, כן, לא, לא מעלים על דעתם, לא בדיוק. לא בדיוק. אם מישהו מעוניין, עכשיו שומע את השיח שלנו, ומעוניין לראות אולי יש שם דברים שהוא יכול, ששייכים לא אליו, ולא, למי הוא פונה? מנהל מפעל. כן. אליי. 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 אתם גם פורצי דרך בארץ בכל הקשור למחזור mm -hmm. מקררים. קודם כל, -כל כן. בואו נציג את המפעל. כן. מפעל האלקטרו-מחזור, ממוקם במועצה אזורית שער הנגב, הוקם באוקטובר 22, הקמנו אותו מיולי עד אוקטובר 22, הוא היה בהרצה עד יוני 23, כלומר מפעל חדש, רק עכשיו סגרנו שנה של עבודה רציפה. המפעל למעשה משנה סדרי עולם מבחינת מחזור פסולת אלקטרונית במדינת ישראל. עד לפני שנתיים היו מחזרים מקררים בצורה של הופכים אותם לקוביות וזרוקים אותם כהתך כדי להוציא את 49% ברזל שנמצא במקרר וכל השאר הדברים היו נשרפים, למשל פלסטיק, הפוליריטן המוקצף, שאר המתכות שהן לא ברזל, הכל היה הופך פשוט לגז מתנדף לסביבה ומזהם כמובן, יש לו נגיעה סביבתית מאוד מאוד קשה במיוחד לגזי הקירור. כולם חושבים שגזי הקירוב נמצאים רק במתחס של המקרר, אבל זו טעות. גזים נמצאים גם במתחס וגם בחומרים המוקצפים. לזרוק אותו אחרי כל כך הרבה שנים? מה פתאום? רכשתי מוצר חשמלי חדש? מגיע לכם פינוי של הישן למחזור? חינם. מה עם מחזור אלקטרוניקה? הגזים האלה, יש להם מערכי GWP, זה נקרא Global Warming Potential, mm -hmm. שזה האקוויוולנציה של כמה פליטות פחמן יש מכל קילוגרם גז שמשתחרר לסביבה. אם למשל, אה, גז R134, או גז R22, קילוגרם אחד שלו משתחרר לסביבה, זה כאילו ישתחררו 8,000 או 10,000 קילוגרם של CO2. מטורף. זה חומרים עם ערך סביבתי מאוד מאוד אגרסיבי, מאוד מאוד אגרסיבים, מאוד קשים, וזה השינוי הגדול של המפעל הזה, שהוא יודע לאסוף אותם. אז מה המפעל שלכם עושה? אנחנו לוקחים את המקרר, <laughs> גורסים אותו בשרדר יהודי, כן, שמוציא את כל המקרר, ברזל, אלומיניום, נחושת, פלסטיק ואת כסף הבידוד, בחתיכות של 32 מילימטר. את אותן חתיכות המכונה יודעת להפריד בעצמה בין ברזל, פלסטיק, אלומיניום, נחושת וכסף בידוד. ואז, ואז חומרי הגלם חוזרים חזרה לשימוש את בתעשייה. את זה, כן, מוכרים את זה חזרה לתעשייה. Mm -hmm. שם יודעים לעשות מזה היתך, כלומר את הברזל מתיחים, ומזה אפשר לעשות כל דבר. מפרופילים למקררים חדשים, למזגנים חדשים וכן הלאה. Mm -hmm. אוקיי, אז אמרנו ש-60 אלף מקררים בשנה זה מה שאנחנו יודעים לעשות, זה מה שאנחנו עושים היום. היכולת של המפעל זה להגיע עד 300 אלף מקררים בשנה. Mm -hmm. כלומר, יש פער בכמות האיסוף המקררים של גופי היישום, לבין כמות המקררים שמגיעה אלינו למפעל למחזור תקין. חלק מהמקררים זולגים לשטחים. מכמה, מכמה סיבות שגופי היישום מודעים לבעיות האלה ומנסים באמת לתקן אותם. זה אחד. לשטחים על מנת שאותם גורמים עבריינים סביבתיים ישרפו אותם בשטח, נכון. יתיחו את כל הפלסטיק וכל מה שלא רוצים ויקחו את המתכות היקרות ואז זה שווה כסף, נכון? שאנשים יבינו. נכון, okay. נכון, נכון, בדיוק. חלקם לשימוש חוזר בשטחים, אבל גם זה לא בתקין, כי אנחנו יודעים שבשטחים אין מחזור תקין. כמה עובדים יש לכם? 17 עובדים. וכולם מאזור הדרום. כולם מאזור הדרום, נכון. <כאן> אז קודם כל, אנחנו רוצים באמת לייצב כלכלית את המפעל הנוכחי. אנחנו בשנה הראשונה שלנו של העבודה, גם את רומא לא בנו ביום אחד. אנחנו במגמת עלייה, רואים את השיפור מחודש לחודש, יש עוד מה לעבוד, וברגע שנגיע לרווחיות כלכלית... חיובית, אנחנו באמת חושבים כבר על הצעד הבא, כבר היום חושבים על הצעד הבא, אבל נשאיר את זה להמשך. טוב, מה אני אגיד לך, תבורכו, תצליחו, זה באמת חשוב מאוד, אין, אין מבחינה סביבתית, ואין גם מבחינה תעסוקתית לתושבי הדרום, אז תצליחו. תודה רבה. אז תודה רבה לך אוהד, ונודה גם לצוות שלנו. ארוחות מורן פררו וענבר הירשורן, מפיקים גיל משעל ושי מרטינובסקי. עדי לוי מנהלת האולפן ועורכי הווידאו. תודה רבה. תודה. תודה שהזנתם לדיבור נקי. מדי שבוע מחכים לכם פרקים חדשים באתר ובאפליקציית ישראל היום, ואתם מוזמנות ומוזמנים לעקוב אחרינו ולקבל התראות לפני כולם ביוטיוב, ספוטיפיי, באפל ובכל האפליקציות המובילות. ואם אתם כבר שם, נשמח אם תדרגו אותנו. נתראה בפרק הבא. הפודקאסט נעשה באופן בלתי תלוי וללא השפעה על התכנים כשירות לציבור על ידי תאגיד מים מחזור אלקטרוניקה.